נגיד שלום לרב עידית לב, רבנים למען זכויות אדם. הרב לב? כן, כן, אני איתכם. בוקר טוב. ושלום לדוקטור אמיר ברנע. בוקר טוב. מומחה למימון, נכון? זה תחום ההתמחות שלך. אני אתחיל איתך הרב לב, כי אתם פוגשים את האנשים שמגיעים למצב שהם לא יכולים להחזיר את החובות שלהם ברבנים למען זכויות אדם. חלק מהעבודה שלכם זה לעזור לאנשים כאלה להתמודד עם הבירוקרטיה של החזרה למסלול. למה הם מגיעים למצב שהם לא יכולים להחזיר את החובות שלהם? למה הם מגיעים למצב שהם מוציאים יותר כסף ממה שהם מכניסים? אני רוצה להתחיל רגע באמירה כללית על עשירונים תחתונים. אנשים שנמצאים בעשירונים התחתונים כלכלית בעצם אמורים לחיות מסכום שאי אפשר לחיות ממנו. זאת נקודת המוצא, את אומרת. זאת אומרת, אל תבואו ותגידו לאנשים, אתם חיים הרבה מעבר ליכולת שלהם, כי היכולת שלהם, את אומרת, לא מאפשרת לחיות בכבוד במדינת ישראל. מי יכול לחיות מקצבת נכות או מהבטחת הכנסה? זאת אומרת, אין שום דרך... כשאני פוגשת אנשים שמצליחים לא להוציא יותר מהכסף שהם צריכים להוציא, זה מדהים, ולפעמים אני חייבת לדחוף אותם. הייתה לנו לא מזמן סיפור של אישה שחיה מקצבת נכות, היא באמת הצליחה לא להוציא מעבר להכנסה שלה, היא רק לא שילמה ארנונה הרבה שנים, ואז היינו צריכים לבקש עבורה עזרה מסיוע משפטי, כי החובות שלה נערמו שם. דרך אגב, היא לא הייתה צריכה לשלם ארנונה בכלל, כי יש לה 100% נכות, לא משנה. כדי להסדיר את כל הבלגן, היינו צריכים עזרה מסיוע משפטי. בשביל לקבל סיוע משפטי צריך טלפון סלולרי, כי ככה הם מתקשרים איתך. לא היה לה טלפון סלולרי, כי אין לה כסף לזה, לא היה לה סיוע משפטי. וזה נגמר העניין. לא, ואז אנחנו דחפנו אותה להוציא עוד 50 שקל בחודש שאין לה. בשביל טלפון סלולרי. כדי שיהיה לה טלפון סלולרי. כן. אוקיי. אז אני רוצה להגיד שגם אנשים שמאוד מאוד מנסים, זה בעצם בלתי אפשרי. אז רגע, כאילו, לפני שאנחנו יוצאים בביקורת על אנשים שחיים בעשירונים התחתונים, בואו נזכור שהמשכורות מאוד נמוכות והקצבאות מאוד נמוכות. אבל לא על זה באנו לדבר. רגע, לא, זו נקודה חשובה, כי שאול ציין את הנקודה שהאבטלה מאוד מאוד נמוכה, אבל יש אבטלה מאוד מאוד נמוכה עם הרבה מאוד אנשים שעובדים ונשארים בעוני. והם בחלקיות משרה והם מרוויחים שכר מינימום. אוקיי. אז צריך לזכור את זה בתוך ה... ואז האנשים שבקושי מצליחים לשרוד מגיעים בדרך כלל לבנק. ואפילו אני אומר, כשהתקשרתם אתמול ודיברתם איתי על זה, אמרתי, כל פעם שאני מכניסה את הכרטיס המגנטי שלי לאיזשהו מכשיר של הבנק, הדבר הראשון שאני רואה זה הצעה להלוואה. עכשיו אני אלך רגע למקום של פעם שהייתי פסיכולוגית קוגניטיבית והתעסקתי בשיווק, שאנחנו מזכירים, מראים לבן אדם שוב ושוב ושוב את אותו דבר, אנחנו גם נוטעים לו רעיון במוח. גם אם הוא לא מודע לזה, גם אם הוא אומר לעצמו, לא, אני לא בעצם רוצה את זה, אבל באיזשהו שלב יכול להיות שהרעיון הזה ייכנס ויזיז אותו לפעולה. יש משמעות לחשיפה, לא סתם יש פרסומת סמויה וכו'. כן, אני יכול להגיד משהו? כן, ודאי. בנושא הזה של ההלוואות, זה קצת קשה לי, אבל אני אהיה סנגור של הבנקים לרגע. הבנקים, בטח עבור הלקוחות שלהם, הלקוחות שהם מכירים היטב, לא ימהרו לתת הלוואה למישהו שרמת ההכנסה שלו מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת שגם אני, כל פעם שאני נכנס לבנק לראות מהמצב שלי, קופץ עליי פרסומת ענק, כך הלוואה בסדר גודל היסטרי, שאני באמת לא מבין למה אני בכלל צריך דבר כזה, אבל זה בגלל שאני למשל בפלוס. ואני מניח שגם המצב ששתכן הוא מצב לא רע בבנק. אנשים שהמצב שלהם לא טוב בבנק, אנשים שאין להם הכנסה שוטפת או שהיא מאוד מאוד נמוכה, הבנק שלהם לרוב לא ידחוף להם כך הלוואת ענק סתם ככה, אוקיי? אולי, רגע שנייה, אולי יציע להם הלוואות לסגור את המינוס וכולי, שזה עניין אחר, ובוודאי שמשלמים ריבית מטורפת על האוברדרפט שהם נמצאים בו, זה כן. מאיפה הם כן יקבלו מלא פרסומות להלוואות? מכל הגופים האחרים, מחברות כרטיסי אשראי, מבנקים אחרים, בנק ירושלים, בנק יהב, כולנו שמענו את הפרסומות האלה, פחות מהבנק שלהם. מהבנק שלהם, אוקיי. אז זה לא הניסיון שלנו, וזה גם לא הניסיון של ארגון אחר שנקרא חצר נשית, שאנחנו עובדים איתו ביחד, ורון ירדיתי שם עשתה איזשהו מחקר. זה לא הניסיון שלנו. אני מדברת על מצב של הלוואות מהבנקים. אני מדברת על משפחה שההורים מוגבלים בבנק, באים עם ילדה בת 16 לבנק, כי בגיל 16 אפשר לפתוח חשבון, פותחים חשבון, האבא יושב ליד הילדה, ונותנים לה הלוואת ענק במונחים של ילדה בת 16 שאין לה שום הכנסה. כולם יודעים שההלוואה היא לא שלה. ההלוואה היא של האבא, אבל האבא הוא לא יכול להיות ערב, כי הוא מוגבל בבנק, כי כבר יש לו כאלה חובות.
אוקיי? בגיל 22, כשהיא כבר לא בקשר עם ההורים שלה, היא תקועה עם ההלוואה הזאת. ויש יותר מ... שהגיע בינתיים לאיזה סכום? אנחנו מדברים על, על, על סכומים של מאות אלפי שקלים בשלב הזה של, של הגיל 22. ושאנחנו, אני מסתכלת על ילדה בת 22, ואני אומרת לעצמי, אני צריכה לקחת אותה עכשיו ולהעביר אותה הליך של פשיטת רגל. זה מטורף. אנחנו מדברים על זה שנותנים לילד בן 16 הלוואה לקניית רכב כשאין לו רישיון. זאת אומרת, אנחנו כן רואים אנשים שהבנקים, אני אדברת רק על בנקים, כי אנחנו לפחות בחדרה, ראיתי שוק אפור פעמיים ב-13 שנה. או הלוואות חוץ בנקאיות. אני מדברת על הלוואות של בנקים, והן כן נדחפות. אני לא מבינה איך נותנים לאנשים האלה. עכשיו אני רוצה להגיע לעוד משהו, לפני שאני פונה אליך, דוקטור ברנע. את אמרת משהו בתחקיר שבעיניי הוא מאוד משמעותי. אין בישראל שום חינוך כלכלי. אני גרתי 3 שנים בארצות הברית. הדבר הראשון שהבהירו לי שם זה שאין מצב בחיים שהצ'ק שלי יחזור. אוקיי? את חייבת תמיד לאזן את חשבון הבנק שלך. מצד שני, בשנים האחרונות הם פיתחו את השיטה המטורפת שכל בן אדם מחזיק 10 כרטיסי אשראי, כן? ועל כל אחד מהם הוא מושך המון המון כסף. בריביות מאוד גבוהות. בריביות מאוד מאוד גבוהות. כלומר, אבל גם שם, בוא נאמר, החינוך הכלכלי הוא לא מזהיר בצד הזה של הדברים. אבל פה אין בכלל חינוך כלכלי. אבל החינוך הכלכלי, אני לא מדברת עכשיו, אני לא יוצאת החוצה למערכת החינוך. אני גדלתי בבית עם השפעות אמריקאיות מאוד רציניות. אין לנו תרבות של חינוך כלכלי בבתים שלנו. אנחנו לא מאזנים את חשבונות הבנק שלנו. אנחנו חיים בשיטת הסמוך גם בהקשר הזה. עכשיו, אם מצבי האישי יחסית טוב, אני צריכה להגיד תודה על זה, לא למשכורת של רבנים לצערי, אלא להוריי ולחמי וחמתי, אבל מצבי הכלכלי יחסית טוב, ואז אני יכולה בשיטת הסמוך הזאת לשרוד. אבל בן אדם שאין לו, אם הוא לא מתכנן, אז ברגע שיש, גם ביום יום הוא בקושי שורד, אבל בוודאי ובוודאי ברגע שקורה משהו, אתה נכנס להליך גירושים. אישה לקחה הלוואה כדי לשלם את שכר הדירה שלה, ואז היא חלתה, ועכשיו היא חיה מקצבת נכות. אין לה סיכוי לצאת מזה. כן, דוקטור ברנע. כן. אתה גם אומר די לדחוף לנו אשראי. לגמרי, אני מסכים מאוד עם הדברים שנאמרו כאן, ואני חושב שהייתי רוצה להתחיל בלעשות מעט סדר בנתונים, להוסיף על הדברים ששאול אמר בתחילת דבריו. קודם כל, מנתונים שפרסם בנק ישראל ממש בשבוע שעבר, עולה כי היקף ההלוואות עלה ב-100% בעשור האחרון, האשראי הצרכני בלמעלה מ-80%, וההכנסה נטו, ההכנסה הפנויה רק ב-50%. זו תמונה אחת. בנוסף, אנחנו רואים מנתונים של כי מספר בקשות לפשיטה. רגע, אנחנו לא שומעים אותך. בדיוק שאתה אומר דברים חשובים, משהו שם בקליטה שלנו קצת השתבש. בואו ננסה שוב. אוקיי, אני אתכן שוב. יופי. אמרתי שגם מנתוני משרד המשפטים, הכונס הרשמי, עולה שמספר הבקשות לפשיטת רגל הוכפל ב5 השנים האחרונות. ובנוסף, האמת שמזה נולד האייטם הזה, כי ראינו את הנתון הזה וזה הקפיץ אותנו. בדיוק, ובנוסף, כמו ששאול ציין, וראינו את זה גם בהערות של מספר מנכ"ל האחרונה, 3 חברות כרטיסי אשראי דיווחו על עלייה דרמטית של הפרשה לחובות מסופקים או לבציאות הזו, וזה קשה גם... רגע, אנחנו עוד פעם אנחנו לא שומעים אותך, זה לא טוב. אוקיי, אני שוב אנסה לזוז, וזה מתקשר גם לדברים שאמרה הדוברת לפניי. הרב לב, עידית לב. נכון, במציאות הזו, כשאתה נוסע ברכב ומולך עומד אוטובוס שאומר, גם אתה רוצה רכב חדש, 200,000, עד 200,000 שקל הלוואה לרכב, 80,000 שקל הלוואה לכל מטרה, וכשהדבר הזה תוקף אותך באמת מכל כיוון אפשרי, גם בהודעות SMS, גם בטלפונים ישירים, גם בפרסומות אגרסיביות מאוד, בעיניי זה פשוט דבר לא סביר. עכשיו, אני לא רוצה להטיף לזה שישראל תהפוך לאיזה דיקטטורה אפלה שתטיף לאנשים איך הם אמורים לחיות וכולי. בסופו של דבר, ברור שזו החלטה של הצרכן, האם הוא ייקח הלוואה או לא ייקח הלוואה. אבל כמו שהחליטו למשל, שפרסום של סיגריות זה דבר שהוא לא סביר, והגבילו אותו בצורה קיצונית, כמעט אסרו אותו לחלוטין, אני חושב שאפשר לנסות להגביל את השיווק המאוד אגרסיבי הזה של אשראי, במיוחד לכאלה, ודיברנו גם על חינוך פיננסי, שלא מבינים את המשמעות המלאה של לקיחת אשראי. אם בנק, הבנק הגדול במדינה, או שאני לא במדינה, מציע 70,000 שקל ללא ריבית, שבן אדם לוקח הלוואה כזאת, צריך לחשוב מאיפה הכסף, אפילו אם זה ללא ריבית, אפילו אם זה ריבית אפס.
מאיפה הכסף הזה יש אולם? האם יש כאן בן הזוג, בת הזוג התחילו לעבוד? האם יש לי עבודה חדשה שתכניס יותר? מאיפה הכסף הזה יהיה? כי הרי בסופו של דבר, אם הכסף, אם השימוש בכסף תהיה לצריכה שוטפת, לצריכה פרטית, לרכב חדש, לחופשה מפנקת, לחתונה מנקרת עיניים, אני לא יודע למה, בסופו של דבר הם יצטרכו להחזיר אותו. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על טרנד של 10 שנים, שבו ההכנסה הפנויה נומחת בקצב שהוא מחצית מקצב החוב, ברור שהדבר הזה הוא לא יציב. ההכנסה הפנויה צומחת בקצב שהוא מחצית מהקצב שהחוב צומח. זה נתון מאוד דרמטי. זה נתון עגום מאוד, והוא פורסם ממש לפני שבוע בדיוק על ידי בנק ישראל, לאורך העשור האחרון, והוא צריך מאוד מאוד להדיק. אז במקום כזה אני חושב ששוב, בלי להטיף להיות סינגפור או דיקטטורה אחרת, אני חושב שאפשר לנסות, זה לא גזירה משמיים, אין שום סיבה לשתף פעולה בפועל עם אותן חברות שדוחפות אשראי, ואין לי מילה אחרת חוץ מלדחוף אשראי, כי זה מה שנעשה כאן, ולנסות להגביל את הפרסום. בסופו של דבר, מי שבאמת זקוק להלוואה ידע למצוא את הבנקאי שלו, וזו המציאות. אני אוהב לחשוב על חוב, כמו בהקשר של אוכל, כן? יש מומחים למזון שחושבים שאדם נמצא בדרך כלל באחד משלושה מצבי רעב, או שהוא שבע מאוד, או שהוא רעב מאוד, אלה שני מצבים יחסית נדירים, או שהוא יכול לאכול משהו. במקרה של אשראי, ועכשיו אם אותו אדם, נגיד שעתיים או שעה אחרי ארוחה, אם יניחו לפניו איזה משהו מאוד מפתה, הוא כנראה יתפתה ויתאם קצת. אותו דבר במקרה של אשראי, אני מאיתנו לא יכול לשדרג את הרכב, או לשפץ את המטבח, או לתת לי איזה חופשה שהוא תמיד חלם עליה. הרי כולנו יכולים למצוא שימוש לעוד כסף תמיד, כן. עכשיו, ברגע שהכסף הוא כל כך קל, בעצם הלוואה בקליק, כן? 3 דקות עבודה באפליקציה, טלפון ישיר מאיזה סוכן מחירות מיום שמציע לך אשראי, בריבית נמוכה, בתנאים מצוינים, לאנשים שאין להם את אותו חינוך פיננסי, מתפתים לקבל את ההחלטות האלה. קרן, ניתן לבת צופה פני עתיד? כן, רגע, אבל לא, אני רוצה להיות גם, אני רוצה לשאול אתכם. אני רוצה לשאול אתכם, אז מה עושים? אז מה פרקטי צריך לעשות? אגב, אני חייבת לציין שפנינו לכל הבנקים, לאומי דיסקונט הפועלים, ופנינו לויזה קל, לאומי קארד וישראל קארד. פנינו להם, הצענו להם להיות שותפים בדיון הזה, כולם סרבו. פשוט כולם סרבו. שאגב, מצד בנק הפועלים לפחות זה מאוד מאוד מוזר, כי הוא מתגאה בזה, הוא ממש אישי קמפיין חדש של מרכז לעצמה פיננסית, ונותנים לאנשים ליווי של סדנאות והדרכות, איך לא להיכנס למינוס ולהתנהל נכון כלכלי, זה מאוד מוזר שהוא לא רוצה כן, לדעת. אז השאלה הפרקטית מה עושים, וגם, זה באמת, זו שאלה רחבה יותר, אבל איך מתמודדים עם העובדה שלפחות אצל חלק מהאנשים, לא כולם, אבל לפחות אצל חלק מהאנשים, הכניסה לחובות נובעת מכך שהם מוציאים כסף על על השרידות, על היום-יום, כן? על החיים, לא על טיסה מפנקת או שיפוץ של המטבח, על אוכל ותרופות. אני מסכים, קרן, אבל תראי, מהפרסומות של אותם גופי מימון, ושוב, בנקאים וחוץ בנקאים, עולה שזה לאו דווקא באמת כדי לסגור את החודש, כדי לשרוד. אם הם מפרסמים רכב חדש, בעיקר, ושזה גם אבסורד, כי זה על גב האוטובוסים, במקום להגיד, באוטובוס זה, אוטובוס זה יכל להחליף 50 מכוניות, הרי מדברים פה גם על הפקקים במדינה בלי סוף. אז זה כבר, זה הזוי לחלוטין שהאוטובוסים משמשים כלי פרסום לעוד מכוניות על הכביש. אבל מעבר לזה, אני חושב שאם עיקר הפרסומת הוא לא באמת הלוואה לכל מטרה, למשל, כן? או רכב חדש, או חופשה, אלה המילים שבהם הפרסומאים משתמשים, אז כנראה שחלק גדול מהכסף הולך למותרות. אוקיי, תשובה גם ממך הרב לב, ושאול אחרי זה תסכם לנו וצפה פני עתיד. רב לב? אני חושבת שכמו שביטוח לאומי השכיל להקים יד מכוונת כדי לעזור, אני חושבת שהמדינה כן צריכה להקים איזשהו גוף לחינוך כלכלי או ללמידה כלכלית לגילאים מבוגרים יותר, זאת אומרת, לא בשלב התיכון שאנחנו עדיין לא מבינים. הגוף הזה גם צריך לעזור לנו להבין איך אנחנו מנהלים את הפנסיות שלנו ועוד כל מיני דברים שגם שם דרך אגב מציעים לנו הלוואות דרך אל תוציא את הכסף מהקרן השתלמות קחי הלוואה במקום. אז כן. אני חושבת שזה דבר אחד שהמדינה הייתה צריכה לעשות, והמדינה בוודאי צריכה לקחת אחריות על אנשים שאין סיכוי לשרוד מהסכום שהם מקבלים. אוקיי.